תשמע, אני חיה בסביבה די שוויונית. בעבודה, בלימודים, ברוך השם גם בבית, אבל זה לא משנה את העובדה שכשמהמכולת אני חוזרת הביתה ויש דרך קיצור דרך הגינה, בלילה אני לא עוברת דרך שם, אני צריכה ללכת את כל העיקוף, כי אני אישה וזה מפחיד. וזה מתסכל, וזה מאוד מאוד מעצבן, אני לא יכולה לתאר עד כמה, וזה מתקשר לאייטם הבא. אוקיי. Okay. בצורה כזו או אחרת, כי מעכשיו לא רק שיעורי כושר וחיתוב הגוף אפשר לקבל, אלא גם הגנה עצמית בסטודיו C לנשים ונערות. מומחי הקונג פו, ספיר טל, פיתח שיטה ייחודית וקלה ללימוד הנושא הזה. הוא הבוקר נמצא איתנו יחד עם תלמידתו, נופר ברדה. שלום לכם. שלום. בוקר טוב. יש קשר לנסלי? לא. לא, לא, בסדר. את עברת ניסיון תקיפה כזה, נכון? על בשרך, את למדת כמה זה חשוב לדעת להתגונן, מה קרה? כן, אני חזרתי מהבית ספר, זה היה בשעה אחת בצהריים. היה יום גשום, אז לא היה אף אחד ברחוב. בדיוק באתי לפנות לכיוון הבית שלי, ומישהו בא ותפס לי את היד. הסתובבתי, ראיתי שאני לא מכירה אותו, אז נבעלתי, כאילו אמרתי לו שיעזוב אותי, הוא אמר לי שתקי. אז פחדתי שיש לו סכין או אקדח או משהו כזה, אז אמרתי עדיף שאני אשתוק. אחרי זה אני לא זוכרת מה קרה, אני כאילו נכנסתי להלם כזה, נרדמתי, והתעוררתי רק כשהוא ניסה למשוך אותי אחורה, להשכיב אותי. ואז כאילו התעוררתי מהאלם וראיתי את ציפו, המאמן שלי, מסביר לי בדמיון מה לעשות, כמו שאנחנו עושים באימונים, והבאתי לו ביתה לאשכים, ואז הוא הרפק את האחיזה שלו. אז הסתובבתי, הבאתי לו אגרוף לעין, וכשהוא נפל על הרצפה, דרכתי לו על האשכים ורצתי. וואו. אני אמור, אפשר את זה בהילוך איתי רגע? זאת אומרת, את כבר היית באימונים אז. כן. מי היה בחור? זאת אומרת, בן כמה? מה? הוא היה בערך בסביבות 20 פלוס. הוא אסיר שהיה לו, הוא היה בחופש מהכלא. תפסו אותו? 48 שעות. כן. הוא חזר מהחופשה עליו בצוהר עם פיצוץ בעין, וגם הזיית אוטו בקלסר. וואו. לפני שהוא חזר. עכשיו הוא רוצה ללכת איתך עד הסוף? זה מה שאת יודעת? כן. ובאותו רגע, איך מיישמים את כל כאילו לומדים? בסדר, הולכים לחוג פעם, פעמיים בשבוע, אבל באותו רגע יש לך את האינסטינקט לתקוף חזרה? זהו, שבהתחלה נכנסתי להלם ולא אכלתי להגיב, אבל אחרי זה אנחנו לומדים באימונים בעצם לא להיכנס לפאניקה מה המצב הזה, ובעצם לתת את הכל, וזה מה שקרה. זה גם מתחבר לדברי הפתיחה שלך, כי זה היה ליד הבית. זאת אומרת, זה לא חייב להיות באיזו סביבה אפלה בלילה, ליד הבית בצהריים. וואו, מבאס. מבאס מאוד. מאוד מבאס. אני לא רואה אותי עדיין ככה נכנסת לקונג פו. אבל אולי זה יעזור לך. אולי זה יעזור לך. מה זה? זה מכשיר שאני המצאתי בעקבות המקרה שקרה לנופר. אני איבדתי כמה שעות בלילה של שינה, יש לי בת 12 וחצי, 13 כבר. והיא כמובן סיפרה לך אחר כך, נופר סיפרה לך? אני קיבלתי עוגה והכל היה סבבה וההורים היו מאוד מרוצים, אבל אני ידעתי שזה יכול גם להיגמר אחרת. אתה יודע, בשביל לעשות את זה סיפור הוליוודי לגמרי, ברגע שהיא הותקפה וראתה אותך בדמיון, אתה היית צריך להרגיש משהו בגוף. אבל לא. אוקיי, אז היא סיפרה לך ואתה לא ישנת. כן, והבנתי שהם צריכים, תמיד ידעתי שבנות צריכות להתגונן אחרת מבנים, אבל זה היה ממש בפנים, כי זה קרה בצהריים ולא כמו שאנחנו תכננו את זה. אז מה זה? ולמעשה זה ממקד את כל הכוח בנקודות ספציפיות, כך שבכל הכיוונים, לא משנה לאן היא תשים את היד, זה יפגע רק כשפיץ. הרעיון הוא ש... סתם דוגמה, אם אני תשים את היד, אם אני מושך, אבל זה רק במגע פשוט. אתה חייב להדגים? אני חייב. לא, אנחנו יכולים להדגים את זה. עיתונות, עיתונות, אבל יש גבול. אנחנו יכולים להדגים איך באמת עושים, איך יוצאים מחניקה. אנחנו רוצים שבנות שבאות לסטודיו C ולומדות את הקורס הקצר או הארוך, ידעו לפחות כמה דברים בסיסיים. נו. אז לדוגמה, אם אני חונק אותה, אוקיי? אתה עכשיו התוקף. אני התוקף. כן. ואני בא לקחת אותה איתי, והוריד לה את הראש למטה. בום, בין בערך. בין אם יש לה את זה או אין לה את זה, זה אותם טכניקות. המעצים כוח, ספייקי, שהוא מעצים כוח, פשוט גורם לזה להיות מכה הרבה יותר חזקה. על הירך. על הירך, במקרה הזה. במקרה, יש לה כל מיני אופציות. עכשיו, שתיים, היא תמשיך, נגיד, לפנים או ליד, או שהיא תיקח אותי מהעיניים או מהאף. אוקיי? במקרה אחר, שנגיד הספייקי ביד הזאת, ואני לוקח אותה אותו דבר, אז אם היד מאחורה, זה אותו דבר. וואי וואי, לקחה אותי כבר מכאן. או נגיד מכאן, כל מקום אחר. אי אפשר להתנגד מפני שזה תופס נקודה מאוד מאוד ספציפית.
אם אני מחזיק אותה פה, כל מה שהיא צריכה זה רק לדחוף אותי. אני לא יכול לעמוד בלחץ הזה, מפני שכל הכוח נמצא במקום אחד ספציפי קטן. כמובן שמכות הרבה יותר כואבות. ברור. עכשיו, מה שחשוב לנו זה שבחורה, כשהיא פתאום מרגישה את הלחץ הזה, והיא יודעת שיש לה את הכוח הזה, היא יכולה לתת מכה אחת, ואז זה כבר סיפור אחר. לא כל הזמן בפנים. מצד שני, מה, בחורה לא הולכת אני... כל היום ככה? לא, אז זהו, לשלוף. בשביל זה שמנו את זה על המחזיק מפתחות, כדי שאם את עוברת במקום ואת יודעת מראש, בואי, מראש שאת יודעת שאת הולכת מהאוטו למקום אחר, או שאת באה לאוטו. אז מה שאנחנו עושים בקורס, למעשה אנחנו מלמדים, קודם כל איך הנס חושב, איפה הוא יכול להיות, מה הוא, איך... הוא מפתיע את הבחורה, לא הבחורה, הבחורה חושבת על דבר אחר לגמרי, והיא נמצאת במצב מאוד מאוד עם ידה על התחתונה. כן, אז, יכול להיות אז... שאבל כן, את יודעת, אם את הולכת למכולת, ההיא בדרך השביל ההוא, ואיזה מישהו שאת יודעת, הוא רואה אותך עם זה, ואומר, רגע, אני אלך למישהי אחרת. זה גם סימן נכון, שעשית קורס. יש לי רעיון הרבה יותר טוב. אני אקח את נופר איתי, מה שבטוח, בטוח. שירותי ליווי כאלה. תודה רבה. גם לכם, תודה.